את סופו אין איש יודע, את קיצו אין איש מכיר. כנראה הוא עוד נוסע ונשאר בזו העיר. בוקר, ערב, צהריים, רחוקה ירושלים. אבל הנה אנחנו בלב ירושלים, בית אביחי, בסדרה חיים על המדף, ואנחנו היום במפגש עם עורך הספרות, חוקר הספרות, דוקטור גדעון טיקוצקי. שלום לך. שלום בן אליהו. תודה רבה להזמנה. ואנחנו בלב ירושלים, בבית אביחי, מדברים על ירושלים בחייה וביצירתה של לאה גולדברג. לאה גולדברג שהיא עסקת בה כל כך הרבה. אני ככה מבין אוצרות הרבים מיצירתה ומסיפור חייה של לאה גולדברג, אני אזכיר את ספר המחקר שלך, האור בשולי הענן, שיש בו איזה מבט חדש, ככה מקיף, על יצירתה של לאה גולדברג. אני אזכיר את הספרים שערכת והוצאת לאור, מביניהם אני אזכיר את הרומן הגנוז אבדות, את חליפת המכתבים המרתקת בין לאה גולדברג לבין טוביה ריבנר. ואנחנו היום עם לאה גולדברג, המפוזר מכפר הזר, שעליו ככה, שמתוכו קראתי את השורות שמספרות על כך שהוא לא מגיע לירושלים, אבל לאה גולדברג כן מגיעה לירושלים. כן. אז באיזה נסיבות, באיזו רכבת, באיזה נסיבות, באיזה הקשר היא מגיעה לירושלים, לאה גולדברג? היא מגיעה לירושלים בעיקר במה שהסתברו, לא אגיד השנים האחרונות של חייה, אבל הפרק האחרון המשמעותי בחייה, כשהיא מתחילה ללמד באוניברסיטה העברית. הודות לזה היא גם אחרי 2-3 כמורה מן החוץ מתחילה גם לעבור לירושלים, ואנחנו מדברים על תחילת שנות ה-50, היא נפטרה ב-1970. לארץ היא עולה ב-1935, זאת אומרת ש20 שנה בערך היא חייתה בתל אביב, ואת 15 השנים האחרונות לחייה היא חיה כאן בירושלים. החיים של לאה גולדברג ככה נולדה במאי 1911 בקניגסברג ברוסיה, אחר כך גדלה בקובנה, אחר כך המסע במלחמת העולם הראשונה אל פנים רוסיה, אחר כך החזרה לליטא, אחר כך גימנסיה עברית בקובנה, ואחר כך חיים אוניברסיטאיים, גם בליטא, גם בברלין וגם בבון, עד שהנה אנחנו מגיעים באונייה ירושלים, הזכרת. את ההגעה שלה לתל אביב ב-1935, והחיים שלה שמרובי מעברים ומסעות. הרי השורה הנודעת שלה, מהשיר של האורן, אני כמותכן השתלתי פעמיים, ושורשיי בשני נופים שונים. איך אתה רואה, גדעון, את המעבר מתל אביב לירושלים ליד ריבוי המעברים האחרים שקדמו למעבר הזה? אני חושב שבהקשר הזה כדאי לחזור אל משפט שלאה גולדברג אומרת בריאיון שנערך איתה, שהדור שלה הייתה לו במקום ביוגרפיה, הייתה לו גיאוגרפיה. זאת אומרת, התנועה במרחב הייתה טבעית, ובחלקה אולי גם מכורח הנסיבות, בדור שלה, דור שגדל בצל מלחמת העולם הראשונה, וקבעה גם את מהלך חייו. לי נדמה שבמובן מסוים, התנועה של לאה גולדברג מתל אביב לירושלים, זאת חזרה שלה לאירופה. זאת אומרת, אם אני מנסה לדמיין את ירושלים של שנות ה-50, ה-60, זה אולי המקום הכי קרוב בארץ לאירופה. עם כמובן המעגלים האקדמיים שהיא מסתופפת בהם, אולי האקלים במובן מסוים, לפחות בחלק מן העונות, וכאן היא מוצאת גם אולי איזו שלווה שלא הייתה לה בתל אביב. התל אביב שהגיעה אליה, היא כותבת עליה לימים בשיר שלה תל אביב 1935, כותבת עליה כשהיא כאן בירושלים, היא עיר עם ים, היא עיר עם בתי קפה פתוחים, אנחנו מכירים את הצילומים האלה שלה, צילום נהדר שלה עם חיים גורי ב-1948. היא עיר שמשתלבת בה גם בחיי היצירה שלה, גם בחיי העריכה שלה, וגם כותבת לילדים, ומאוד ידוע, הרי המיקום שלה כדיירת ברחוב ארנון, ידידיי מרחוב ארנון. אז איך היא קולטת את תל אביב כשהיא מגיעה אליה? אני חושב שמבחינתה תל אביב זה פרויקט מודרניסטי. זאת אומרת, זה כמובן גם העיר עצמה, אבל זאת עיר, והזכרת את חיים גורי, שהוא מתאר בזיכרונות שלו את עצמו כילד בתקופה שלאה גולדברג
כותבת בדבר לילדים, או קוראת לאה גולדברג ואת אלתרמן בדבר לילדים, כאיזו שלוחה של אירופה במזרח, שקולטת את כל החידושים הכי גדולים שמגיעים מן המטרופולין מעבר לים, והיא עצמה תוססת מאוד, עם המון המון אנרגיות. ונדמה לי שלאה גולדברג לא סתם מדגישה, בין השאר בתל אביב 1935, בטקסטים אחרים שהיא כותבת על תל אביב, את הלובן של העיר, כי ככה תופסים את תל אביב, זאת אומרת, הלובן, העלייה שלה מן החולות, איזה משהו בתולי. אנחנו היום במבט ביקורתי יכולים לראות את הדברים בצורה קצת יותר משוכללת, אבל כנראה שעבור מי שחי אז, כך הדברים באמת נראו, זאת אומרת, מעט מאוד צל, המון שמש, שכמובן גם גורמת לבניינים להיראות עוד יותר בוהקים ממה שהם היום, והיא תופסת את זה כממש, בדיוק כמו שהיא עכשיו בשירה שלה בוראת אי של מודרניזם, כך תל אביב היא פרויקט של מודרניזם. ומתל אביב הזאת היא באה לבקר במהלך שנות ה-40, לאורך שנות ה-40 היא גם מגיעה לחופשות בירושלים, היא מגיעה לכל מיני ככה ביקורים בירושלים, שחלק מהעדים שלהם נשמע, כשהיא עדיין לא תושבת ירושלים, נשמע בספר הנפלא הזה, שאני רואה ככה כאן לידך, פגישה עם משורר. הספר שבו היא משחזרת את הפגישה המשמעותית שלה עם המשורר הנפלא בעיניה, מגדולי המשוררים היא אומרת עליו, אברהם בן יצחק. והפגישות האלה משולבות בהרבה מאוד זיכרונות מירושלים, ואני מבקשת ממך ככה להכניס אותנו לבית קפה ירושלמי אחד של שנות ה-40, קפה זיכל, שנמצא לא רחוק מכאן, נכון? במה שהיה בית אוסטר ברחוב בן יהודה. רחוב בן יהודה. אנחנו בכלל בלב העניינים. אנחנו בלב העניינים. אני מחכה לה להיכנס רגע לכאן עם אלזה לסקר שילר. הממואר הזה, ספר הזיכרון, שכתבה לאה גולדברג על אותו משורר עברי נשכח, בלעדיה ספק אם היינו מכירים אותו היום, אברהם בן יצחק, הוא באמת בעיניי מפסגות הפרוזה העבריות, ואני אומר את זה לא בגלל או בזכות זה שאני חוקר יצירתה של לאה גולדברג, אלא אני חושב שאבסולוטית, זה ממש אחד הטקסטים היפים ביותר שנכתבו בפרוזה בעברית. והיא כותבת כך: הלכנו לבית הקפה זיכל. ומיד בכניסתנו ראיתי את אלזה לסקר שילר יושבת אצל אחד השולחנות. בית הקפה היה כמעט ריק. היא ישבה במקומה הקבוע, אפורה כעטלף, קטנה, אביונה, מכונסת בעצמה. ופתאום היו בי שוב כל הדי השיחה של לפנות הערב, ופתאום גדלה בי שבעתיים הרגשת האשמה. העניות הנוראה הזאת, הבדידות המטורפת הזאת של המשוררת הגדולה שלה. האם לא הייתי גם אני חייבת להיות דלה, גלמודה וכמעט מנודה כמוה, אלמלא עשיתי שקר בנפשי כל הימים, אלמלא חטאתי לאמת, לתואר, לשירה? הלא הייתה ישיבתה הנוראה הזאת סמל לכל אותם החיים של אי צדק, שחיינו אנחנו, האחרים, הכותבים לעתים חרוזים מצלצלים. 2 משוררים ראיתי בערב ההוא, ושניהם היו בודדים בדידות טרגית, חיים בעולם שחור ונורא, ואני, אנה אני באה לפניהם עם החיים הנורמליים שלי. אז 2 המשוררים, אברהם בן יצחק ואלזה לסקר שילר, שמגיעה חסרת כל, גם חומרית ובכלל, כנראה ממש על סף השיגעון לארץ, כותבת כאן בגרמנית כשמעטים מסוגלים לקרוא אותה, ולמול 2 הדמויות התלושות האלה, הירושלמיות, כותבת לאה גולדברג התל אביבית, על המבט שלה מבחוץ, עם החיים הנורמליים שלה, כמו שהיא קוראת לזה כאן, שאלה גם החיים הנורמליים של התל אביבית, זאת אומרת מי שיש לה עיסוק ועבודה קבועה, ואולי גם המבט הזה של מי שמסתכלת מרחוק על האי הזה שאנחנו נמצאים בו, שהוא אי של קדושה, בין אם חילונית או רליגיוזית, שאי אפשר שלא להיות משורר נידח וכמעט משוגע כמו אלזה לסקר שילר, ונדמה לי שמבחינה הזאת אפשר לראות גם בקטע הזה את הניגוד בין ירושלים לבין תל אביב. ונזכיר שלאה גולדברג באמת בתל אביב, שם עיקר החיים שלה, העבודה הקבועה בדבר לילדים. זאת אומרת, אנחנו ממש יכולים לחשוב איך היא מחוברת לחיים בכל כך הרבה אפיקים, בשונה משני המשוררים האלה שמסתובבים כאן בסמטאות.
ואותם היא זוכרת מירושלים שמתועדת בין השאר בפגישה עם משורר. היא תתאר את אברהם בן יצחק מראה לה עץ אקליפטוס בבית הקברות ליד ממילא. וזאת ירושלים שאליה היא מגיעה בראשית שנות ה-50, והמעבר הזה שהיא עושה אל האוניברסיטה העברית, היא ממלאת את מקומו של לודוויג שטראוס, בעצם מעביר אותה מן הכובע של המשוררת, מוסיף אל הכובע של המשוררת, שהיא די טורחת להצניע אותו בקורות החיים שהיא מגישה לאוניברסיטה העברית בירושלים, אל הוויה אחרת של חוקרת, מרצה, איזה פיתוח של הפן האינטלקטואלי שאתה מדגיש במחקר שלך שכל הזמן קיים היה אצלה, אבל איך היא תופסת את זה מבחינת הביוגרפיה שלה כמשוררת? איך אתה תופס את המודעות העצמית שלה במעבר הזה מתל אביב לירושלים? היא מגיעה לירושלים או בתודעה שלה היא מגיעה לאוניברסיטה? אני חושב שהיא מגיעה לירושלים. זאת אומרת, האוניברסיטה, בשונה אולי מאיזה שכרון מסוים שעלול להיווצר אצל חלק מהאקדמיים, שזאת הזהות המקצועית ואין בלתה, היא תמיד שמה בפרופורציה את האוניברסיטה. חלק מזה נובע גם מן העובדה שעם כל זה שהיא לימים תשתתף בהקמת החוג לספרות כללית והשוואתית, והיא באמת בשר מבשר המקום, היא לא באמת דוקטור לספרות, זאת אומרת, היא בכלל בהכשרה שלה בלשנית, היא דוקטורית לפילולוגיה, היא עשתה מין הסבה מקצועית לצורך העניין, בעצם זה שהיא מקבלת את המשרה באוניברסיטה, ולכן מאוד חשוב לה אולי, כדי שלא יזהו אותה רק כאדם אקדמי, לשמור גם על הזהות שלה כמשוררת. הדבר המעניין הוא שדווקא בשנים שהיא עוברת לירושלים, אז אנחנו רואים את שיא הפריחה שלה כמשוררת. כשהיא נמצאת כאן, היא מפרסמת את קובץ השירים שאולי נתפס בתור פסגת היצירה שלה, את ברק בבוקר, 1955, ואחר כך קובץ השירים הבא, מוקדם ומאוחר, שהוא גם כן שיא נוסף ביצירה שלה, וזה לדעתי זה צד שהיה לה חשוב מאוד לשמור, כדי לא להיכנע לתכתיבי הממסד, נקרא לזה. והיא מגיעה גם אל הנוף של ירושלים. היא מגיעה אל הנוף של ירושלים לא רק פיזית, אלא גם מגיעה אל הנוף של ירושלים בכתיבה שלה. ובהקשר הזה אני רוצה לקרוא כמה שורות מתוך מחזור שירים גדול שלה, בכל מובן, על ירושלים. בהרי ירושלים, אני מוטלת כאבן בין הרכסים הללו, בתוך עשב כתום ושדוף ושרוף קיץ, אדישה ודוממת. שמיים חיוורים נוגעים בסלע, מאין בא לכאן פרפר צהוב כנפיים, אבן בין אבנים, אינני יודעת. מה עתיקים חיי? מי יבוא עוד וידיחני ברגל ואתגלגל במדרון? כך היא פותחת את השיר הזה עם הדימוי הזה שלה לאבן מאבני ירושלים. האבנים האלה שוות אצלה אחר כך, נכון? בשאלון הזה שהיא ממלאת בסוף ימיה, ומה לעשות בשירים במאה ה-20. כן, התשובה, זה כביכול שיר שהיא כותבת, שירון קטנטן, שהיא כותבת, אולי אחרי שהיא ראתה את בחינת הבגרות בספרות, אני מיד אענה על השאלה שלך, אבל היא כותבת כנראה אחרי שהיא רואה את בחינת הבגרות בספרות, ששם נשאל, לשם מה נכתבים שירים במאה ה-20? וכנראה שהשאלה הזאת מוציאה אותה מדעתה, ואז היא נותנת את אותה שאלה עצמה במוטו, בראש השיר, ופותחת את השיר שלה עצמה, ולשם מה נחוצים סוסים במאה ה-20, והאיילות, והאבנים הגדולות בהרי ירושלים, זאת אומרת, סלע קיומנו. זאת שכתבה, יפה, סלע קיומנו. סלע קיומנו. זאת שכתבה את מה עושות האיילות בלילות, וזאת שכשדיברה על ירושלים במכתב בשנות ה-40, אמרה, יש בעיר העתיקה הזאת משהו מאבני היסוד של התרבות. אז זאת שאומרת על עצמה, עכשיו אני ככה מביטה עליה, גולדברג מביטה על עצמה כאישה. זאת שאומרת על עצמה, אני מוטלת כאבן בין הרכסים הללו, אבן בין אבנים, אינני יודעת מה עתיקים חיי, מי יבוא וידיחני ברגל ואתגלגל במדרון, מושג האבן אצלה, הוא לא רק דימוי לזאת שמוטלת שם ככה דוממת וקפואה וחסרת חיות וחסרת עצמיות, אלא מושג האבן סוחב אליו גם
את אבני היסוד של התרבות העולמית ואת הדברים שלשמם כותבים שירים ליריים. בהמשך השיר הזה, היא תגיד, איך טעתה ציפור עליזה אל ההרים הללו? שיר דודים בגרונה, ליבה הקטן מפרקס בחדוות האהבה, עוד יהיו גוזלים בקינה, מזמור אהבה מעוף כנפיה. ובהמשך, איכה תוכל ציפור יחידה לשאת את כל השמיים על כנפיים רפות מעל לשממה. הם גדולים וכחולים, מוטלים על כנפיה, הם עומדים בכוח מזמורה. והאבן הזאת והציפור הזאת, אני חושבת על ירושלים של... של מטה ושל ירושלים של מעלה. מטה ושל מעלה, היא אומרת בשיר אחר שלה, ביצעי את לחמך לשניים, בשיר שלה על ירושלים של מעלה ושל מטה. הציפור והאבן הזאת שבאים לבטא שני פנים בעצמיות הנשית שלה, אולי בעצמה הדוממת, הסבילה, הנידחת, ובעצמה המזמרת, זאת שנושאת את כל השמיים על כתפיה, הדיוקן העצמי הזה של האישה הזאת ממוקם בהרי ירושלים. אני יכולה לראות כאן איזה מין רישום של אלזה לסקר, של אנה טיחו, כן. פתאום כל המרכז אירופיות האלה מתקבצות לי ביחד אל תוך הדימוי. אז איך הייתה הכניסה שלה אל הנוף של ירושלים, אל המרחב, שנכנס גם לשירה שלה? אני חושב שזו הייתה כניסה לא קלה. זאת אומרת, תפיסת הנוף שלה מראשיתה, כיוון שהיא גדלה בנופים אירופיים, האסתטיקה הייתה אסתטיקה של ירוק, זאת אומרת, של גוונים שונים של ירוק, של שפע של מים, ולכן גם נאמר ברומן שהיא כותבת, והוא האור, מפרסמת אותו ב-1946, זה הרקע, זאת אומרת, הכל שתול שם ביער אירופי, ויש איזו מלאות ודשנות בתוך הירוק הזה. ירושלים מביאה לה איזו תפיסת נוף חדשה, היא פתאום לומדת להעריך, כמו שהיא כותבת באחד המקומות, את העושר שיש דווקא בדלות, את השפע שיש במונוטוניות. היא אומרת כמה גוונים יש בצהוב, זאת אומרת, היא מסתכלת על הקוצים שהתייבשו בקיץ, ופתאום היא מבינה שיש המון גוונים שונים של צהוב, של חום צהבהב, ופתאום הפלטה שקודם היא הייתה זקוקה להמון צבעים בפלטה, מספיקה לה איזו גומחה אחת בפלטה, והיא רואה בה את האושר. ולכן נדמה לי שמבחינתה ירושלים זה בעיקר נוף, זה לאו דווקא המקומות הקדושים, היא רחוקה מזה, זה הטבע של ירושלים. שבחורף אולי מזכיר במשהו גם את הטבע האירופי, ובקיץ היא מוצאת בו משהו מאוד ארץ ישראלי, ואז זה באמת השיר על האבן, שמעניין, זה לא להיות אבן מאבני המקום, כן? זה לא הולך למקורות להיות בשר מבשר המקורות, אלא זה אבן בהרי ירושלים, שמצד אחד זה ההתמזגות המוחלטת, ואולי האורגניות המלאה, עד כמה שאבן יכולה להיות אורגנית, חלק טבעי לגמרי, ואנחנו חושבים עליה מהגרת, חלק טבעי לגמרי בנוף, ומצד שני, לצד העיווי הזה, גם איזו אימה עצומה להיות אבן שעכשיו תדיח אותה רגל שבלי כוונה, פשוט תדרדר אותה במדרון. זה יפה הקשר המצלולי בין עיווי לאבן, כן, שהיה ככה בדברים שלך, ומיקמת אותה בתוך המרחב הצחיח הזה. אני רואה לעיני רוחי את עמק המצלבה, שהיא כותבת ביומנים שלה על הטיול בו, והיות ואנחנו יושבים כאן במקום, בבית אביחי, שנמצא בלב ירושלים, אני רוצה למקם אותה לא רק במרחב של הנוף ושל הטבע, שהדגשת את החשיבות שלו לגביה, אלא גם בבית שהגיע אליו ברחוב אלפסי 17. 16. היא הייתה בארנון 15 בתל אביב. נכון, ובאלפסי 16 בירושלים. 16 בירושלים, שזה לא רחוק מכאן. ובוא תסרטט לנו את הבית הזה והמקום שלו, גם בחיים שלה, אבל גם בחיי התרבות של ירושלים. אז אולי נעבור ביחד ממש ככה בהרף עין על הכתובות של לאה גולדברג בירושלים. אז הכתובת, אחת הראשונות שלה בעיר, זאת למעשה דירת הקבע הראשונה שלה, היא ברחוב וושינגטון 25. וזה נוח לה כי היא מלמדת בטרה סנטה ומרחק הליכה,
זה גם עוד מקום, כמובן, טרה סנטה, עם כל האזכורים שאנחנו זוכרים, גם בספרות. חצי דקה מכאן? חצי דקה מכאן. ויש לי הרגשה שחנה גונן למדה אצלה את חנה דוסטויבסקי גונן ממיכאל ודנטה. שלי, כן, כן. שהיא ומיכאל כמעט נופלים במדרגות שם, נופלים במדרגות. כן. והכתובת הבאה באמת מ-1962, זאת אומרת, 5-6 שנים, קצת יותר, אחרי המעבר שלה לעיר, זה באמת אלפסי 16, וזאת הכתובת האחרונה שלה בעיר. וגבעת רם, אולם מייזר, ששם מקהילה קהלים גדולים ונותנת הרצאות, שאת סיפרת לי שלא רק אוהבי ספרות ותלמידי החוג לספרות באו לפקוד, אלא פשוט אנשים שהתעניינו, כי זה היה מין מאורע. זה ביוגרפיות ירושלמיות ככה מכילות מאוד את הסיפורים של פגשתי אותו כשהייתי באה להרצאות של לאה גולדברג בטרה סנטה, או ראיתי אותה במייזר. ולאה גולדברג ישנה בשיעור, ובקולה הצרוד וחרוך מסיגריות, קראה לפנינו את מלחמה ושלום ברוסית, ותרגמה בו זמנית לעברית. כן, כן, זה מופיע בהמון המון עדויות. הייתה בה איזו כריזמה יוצאת דופן, זאת אומרת, יכולת לדובב ספרות בצורה שתהיה מצד אחד אולי שווה לכל נפש, ומצד שני תשמור על האליטיזם שלה, על האיכות שלה, ונדמה לי שמבחינה הזאת ההרצאות שלה הן מדברות באותו קול כמו הכתיבה שלה לילדים. גם הכתיבה שלה לילדים היא בטון כזה שהוא מצד אחד בגובה העיניים, ומצד שני היא לא אחת בין שווים, אלא היא ראשונה בין שווים. זאת אומרת, מראש אנחנו מבינים שיש לה כאן סמכות כדי לומר את מה שהיא באה לומר עכשיו. למרות שהיא דודה של שום איש. בדיוק. ומעניין שאתה עברת מרשימת הכתובות שלה, אתה מנית את מייזר, את בניין מייזר בגבעת רם, כמין עוד בית שלה. כי היא הביאה את עצמה אל האוניברסיטה, אבל היא גם הביאה את האוניברסיטה אל הבית שלה. התלמידים היו באים אליה, נכון, לבית ברחוב אלפסי 16, איך זה התנהל שם? אז הייתה מסגרת של סמינרים, זאת אומרת, אז היה נהוג שפרופסורים מלמדים חלק מן הסמינרים, בעיקר הסמינרים המתקדמים, בביתם. כי אלה היו קבוצות קטנות, והקשר כנראה בין המורים לתלמידים היה די אינטימי. גם אני משער שירושלים של אז הייתה באופן אבסולוטי מאוד קטנה, זאת אומרת, כל המעגלים השיקו זה לזה. אז זה היה מפגש אחד שלה בבית עם אנשים צעירים שקשורים באוניברסיטה, ומתוך הסמינרים צמח מה שנקרא חוג המשוררים, שזה למעשה היה חוג חברתי של יוצרים שהיום אנחנו מכירים אותם, אבל אז הם היו סך הכל סטודנטים, סטודנטיות, שהשם שלהם לא אמר הרבה. אחד דליה רביקוביץ', אחד אבנר טריינין, אחד טוביה ריבנר. יהודה עמיחי. אחד יהודה עמיחי. הם לא קראו משיריהם שם. אני שאלתי פעם את טוביה ריבנר, איך זה הלך? אז הוא אמר שכדי שהיוצרים לא יבואו במבוכה, לאה גולדברג הנחתה אותם שלא לקרוא מיצירתם, היא קראה את היצירה בכתב, ושם הם דיברו על שירה. אז זאת אומרת, לא נדרשה איזו התערטלות מבחינתם בקריאה מפרי עטם, אבל כן, לאה גולדברג בצורה עקיפה, נתנה להם להבין היטב היטב איך היא רואה שירה. ואימא שלה גרה איתה כל השנים בירושלים, כמו גם בתל אביב, מאז עלייתה, אימא שלה עולה לארץ שנה אחריה. חצי שנה אחריה, כן. חצי שנה אחריה, ואני שואלת על המעבר הזה לחברת אינטלקטואלים ירושלמים. ירושלים בשנים האלה, היא מוקפת, היא פוגשת את עגנון, נכון, את שולם בירושלים. את בובר. את בובר, כולם גברים? רובם ככולם גברים. איפה מינה לנדאו, שתי חברות, כן, הספר הזה שערכת, אני כל כך אוהבת, של נערות מן הפרובינציה, את השתי חברות האלה שמתכתבות כל לחייהן. כן, זה ספר שערכתי עם יפעת וייס, פרופסור יפעת וייס, זו הייתה זכות גדולה. בתל אביב יש חברות, ובירושלים יש במקרה הטוב עמיתות. וגם הן מאוד מאוד מעטות. כמו פפיטה אזרחי. בדיוק, פפיטה אזרחי. מעט מאוד, בעקבות השאלה שלך, אני אמרתי לעצמי
לאה גולדברג ככל הנראה הייתה אחת הנשים הפרופסוריות הראשונות באוניברסיטה העברית, קל וחומר אחת מראשות החוג הראשונות בירושלים, וכן, זה מעגלים מאוד גרמניים וגבריים. גבריים. כן. היא קרובה לילדים בירושלים? אני הרבה שואלת פחות בגלל מאשר, כן, ידידיי בזכות רחוב ארנון. ארנון, כן. נדמה לי שככה הרבה פחות מאשר בתל אביב, אבל זה גם, זו מין ביצה ותרנגולת. זאת אומרת, בתל אביב, כיוון שהרבה מאוד מן היצירה שלה מושקע באפיק הזה של הכתיבה לילדים, אז יש גם את האינטראקציה, והיא גם ממש גדלה עם הילדים של רחוב ארנון, happen to be בדיוק בגילים הצעירים, כדי להיות גיבורים בספר שהיא תכתוב. כשהיא עוברת לירושלים, היא זונחת כמעט לחלוטין את הכתיבה לילדים. ואם יש לה מגעים פה ושם, אז זה בעיקר עם ילדים של חברים צעירים. אז למשל, הבן של תת קרמי, גדי, היה חבר טוב שלה, ותת קרמי כשהוא מספיד אותה בשיר, כותב בדיוק על הידידות הנפלאה שלהם. אולי נקרא את זה. כן. זה ממש איזה 2-3 בתים קצרים שממחישים איך הם בוראים לעצמם את הממלכה שלהם. פרק אחד מהשיר של תת קרמי, היה לה חתן בן 3, שנתן לה יד ברידתה במדרגות הגן. ברגע שנגעה בידו, נבקע הבטון, ושניהם נעלמו בין גלי השושנים. כוחה של משוררת שהופכת גם את המציאות הבטונית לגן שושנים. עכשיו, ירושלים שמגיעה אליי היא לא רק ירושלים של האוניברסיטה ושל חוג האינטלקטואלים, של אנשים שהביוגרפיה שלהם נעוצה באירופה, היא גם ירושלים שיש בה, ירושלים שקולטת גלי הגירה, ירושלים שבשנים המאוחרות יותר תפתח גם לאוכלוסייה הערבית, בסוף שנות ה-60. לדברים האלה יש ביטוי בכתיבה שלה? למה שנקרא היום כבר כמעט לא משתמשים במושג הזה, העלייה המונית, כן? העלייה שמכפילה את אוכלוסיית המדינה מ-650,000 ל-1,300,000 בשנה וחצי הראשונות להקמת המדינה, לזה אין כמעט ביטוי בכתיבה שלה. מצד אחד. מצד שני, אחרי 1967, פתאום אנחנו שומעים התייחסויות שלה לתושבים הערבים. כי כבר החומות מוסרות ויש ממש מגע. ואז גם היא מספרת איך כבר ב-1935, כלומר בשנת עלייתה, היא הסתובבה בעיר העתיקה והחברים שלה גערו בה על זה שהיא מסכנת את עצמה, ובכל זאת היא מסתובבת כדי פשוט להכיר מי הם התושבים, מי הם השכנים. ויש לה בעיניי תובנות מאוד מעניינות דווקא אחרי 67. זאת אומרת, יש לה איזו ראייה מצד אחד קצת אוטופית של העיר, ומצד שני מפוקחת מאוד. היא כותבת במחזור שירים שלם ממש אחרי מלחמת ששת הימים, שאתה הפנית אותי אליו לקראת השיחה שלנו היום, ותהיתי, היא כותבת שם דברים מאוד ככה רמוזים, אבל מעוגנים בתוך הקשר חדש. אף פעם לא שמעתי כל סיפורים, מחזור שירים הוא שירי 6 ביוני 1967. אף פעם לא שמעתי כל ציפורים רבות כל כך. אף פעם לא ראיתי שמי שלום וחובקים חודי ברושים חרשים זקופים כל כך. אף פעם לא ידעתי. כך שאחרי מותי ולו גם בחורבן יושלם עוד אי בזה הנצח בלעדיי. אז אני שומעת כאן גם את ירושלים שיש בה פתאום שמי שלום חדשים שחובקים חודי ברושים. אני שומעת כאן גם הד לשנותיה המאוחרות של אישה שמרגישה שהיא בשלב החורבן שלה וכבר שואלת את עצמה מה יהיה אחריה. למה היא לא כללה לדעתך את מחזור השירים הזה שמתייחס באופן יחסית ישיר להקשר של ירושלים החדשה בתוך התודעה שלה שהיא לא לנצח תהיה? למה היא לא כללה אותם בתוך מכלול השירים שלה? כן, זה שיר באמת, הוא מחזור שירים שפורסם בשעתו בקובץ שניתן כשי למשחררי ירושלים, ממש לחיילים. הוא התפרסם רק אז, ורק כאשר טוביה ריבנר ערך את מהדורת 3
כרכים של שירתה אחרי מותה ב-1973, רק אז למעשה הספר התפרסם בספר. אנחנו ככה מכירים אותו מהפריפריה של הכתיבה שלה. לי נדמה שהיא בדיעבד חששה שיש כאן איזו התייחסות ישירה מדי מבחינתה למציאות. וכאן אנחנו צריכים אולי להסביר שלאה גולדברג תופסת את עצמה כמשוררת סימבוליסטית, כלומר, כמשוררת שצריכה לבטא את המציאות לא בצורה ישירה, אלא כל הזמן דרך סמלים. הביטוי, הייצוג השלם, הנאמן יותר של המציאות, הוא דווקא בסמל ולא בפרטים. כמו שניקח עכשיו תמונה, ודווקא על ידי זה שנטשטש אותה ונפקסל אותה אולי, היא תיתן לנו אווירה יותר מאשר תמונה שאנחנו מזהים בכל פרט ופרט. וכאן אני חושב, במחזור שירים הזה, שהיא הרגישה שהיא הלכה אולי צעד אחד רחוק מדי, בעצם זה שהיא כותבת בכותרת על תאריך היסטורי. זה מאוד מנוגד לפואטיקה הכללית שלה. השנים האלה, שלאחר מלחמת ששת הימים, הם שנות המחלה שלה, ושמגיעה אליה אחרי אכזבה גדולה, שקשורה למעמד שלה כמשוררת, ואלה השנים שבהם היא מתחילה לצייר. אני חושבת שיש קשר בין הפנייה שלה אל הציור לבין האכזבה שלה, מהאופן שבו השירה שלה מתקבלת. אני רואה בהחלט קשר. זאת אומרת, התחושה שלה שאולי מפעל חייה, כל כמה שהיא הסתגה מן המילה מפעל, כמו שאנחנו משתמשים בה, מפעל חייה כמעט קורס לנגד עיניה, אחרי שחלק מתלמידיה באוניברסיטה העברית ממש יוצאים נגדה ברשימות ביקורת על טיב השירה שלה, שהם חושבים שהוא נדוש מדי ואולי משתמש יותר מדי במוסכמות, והכל כביכול רק שירת האהבה. אז היא מרגישה שהיא צריכה לחזור אל מה שהייתה לפני שהייתה משוררת. ומה שהייתה לפני שהייתה משוררת, היא הייתה ציירת. זאת אומרת, בילדותה, כך היא מספרת בדיעבד, ואנחנו לא יודעים להגיד אם היא לא הבנתה את הזיכרון הזה לאחור, ניבאו לה עתיד גדול כציירת. ובגלל חסרון הכיס, בגלל שבמשפחה היו ממש צרות גדולות, היא לא יכלה לפתח את הכישרון הזה, למרות שהיה לה מורה פרטי שהאמין בה, והדרך שלה כביכול הייתה סלולה לאקדמיה לציור, ואז היא בחרה בדבר השני שהייתה מצוינת בו, והוא כתיבת שירים. כך שיש כאן איזו סגירת מעגל בשנים המאוחרות, שגם אותה ניתן לייחס לירושלים, כי הרבה מאוד מהציורים של לאה גולדברג, ממש בשנים האלה, הם ציורי נוף, ואני ממש יכול לדמיין אותה, אולי לא הולכת עם קאן וקנבס ופלטה, אבל אני יכול לדמיין אותה יוצאת אל המרחב ומציירת גם קוצים, גם את ההרים. היה לה המון קשב ויזואלי, ואנחנו רואים את זה בערך 4,000 ציורים שהשאירה אחריה בעיזבון שלה. היא ציירה גם דמויות? היא ציירה גם דמויות, כן, ויש בין השאר ציור יפה מאוד בעיניי שהיא מציירת את אימה, את ציפצילה לבובנה, וגם דיוקן עצמי. אני חושבת על השיר שלה לתמונת אימא, המוקדם שלה, ואת הדיוקן עצמי של משורר זקן. איך המונחים האלה ככה נשזרים בתוך השירה שלה. זה הרגע בתוך השיחה שלנו, גדעון, שאני רוצה להגיד שגם אתה עושה דרכך לירושלים. ברוך הבא לירושלים, אתה מצטרף לסגל החוג לספרות באוניברסיטה העברית. זה מעורר בך מחשבה ככה, ללמד את לאה גולדברג במקום שבו היא לימדה את דנטה. ככה. קטונתי מקטון. אני בעיקר מרגיש שבמובן מסוים... אתה תעשה את הדרך מתל אביב לירושלים. אני אעשה את הדרך מתל אביב לירושלים. עד שתגור ברחוב לינקולן, וושינגטון ואלפסי. כן. אמת. אני מרגיש... או אני אנסח את זה אחרת. כשאני הייתי תלמיד מחקר, מסטרנט, באוניברסיטה העברית, היו כמה אקדמאים, שניסו להניע אותי מן הכוונה לכתוב את המאסטר שלי על לאה גולדברג. כי הם אמרו שהיא דמות לא מספיק עמוקה. אפרופו מה שדיברנו, הדים לאותה ביקורת
על שירתה, עוד משנות ה-50. ואני רוצה לקוות שהיום המעמד שלה הוא פשוט במקום אחר, ובמובן מסוים אולי, אם יורשה לי, כן, שוב, קטונתי מקטון, אבל המינוי שלי הוא גם עדות להכרה במעמד של לאה גולדברג, כי פרסמתי לא מעט עליה, אז אני מרגיש שבאמת... עליה ומיצירתה, פתחת בפנינו את השירים הגנוזים, את הפרוזה, את חליפות המכתבים המופלאות שלה. מה היא בשבילך, לאה גולדברג? מי היא בשבילך? היא בשביל גדעון. בשבילי המון דברים, ונדמה לי שבכל תקופה אני מגלה עוד רובדי משמעות אצלה עבורי. נדמה לי שהיא בעיקר מין מגדלור של אופטימיות, אבל לא איזו אופטימיות נאיבית, אלא אופטימיות מפוקחת. זאת אומרת, מישהי שחוותה קשיים גדולים מאוד, גם מלחמות העולם, גם אובדן משפחה בשואה, זאת אומרת, יש המון קשיים, שלא לדבר על הדברים הקטנים יחסית של אהבות נכזבות וכן הלאה, והיא ידעה לצאת מתוך השבר ולהיבנות מתוך ההריסות, בלי להתעלם מזה. זאת אומרת, זה לא שהיא מייפה את המציאות, אבל היא פתאום הופכת את השברים לחלק מן היצירה שלה, ואז השירים הם לא איזה כליל שלמות, אלא דווקא בגלל שיש בהם איזו צרימה, איזו עדות לזה שהעולם איננו שלם, הם עצמם מאיזה סדר גבוה יותר, הם עצמם בשלים יותר. וככה אני תופס אותה, והיא עבורי איזה מקור גדול של נחמה, זאת אומרת. גם עבורי, חשבתי עליה הרבה בקורונה, ככה חשבתי, הרבה שירים שלה הדהדו בי. אני רוצה להביא בפניך כמה שורות שישבתי וזמזמתי אותן בשנה הזאת, ואחר כך אתה תגיד לי מה אתה זמזמת בשנה הזאת. מה מלאה גולדברג ככה היה בך. והשיר שכל הזמן התנגן בי בשנה הזאת, היה השיר שהיא פרסמה ב-1943, בכתב עת בשר, האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד. ואני זוכרת את עצמי ככה חובה את המילים, האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, ותלכי בשדה, ותלכי בו כהלך התם, ומחשוף כף רגלך ילטף בעלי האספסת, או שלפי שיבולים ידקרוך ותמתק דקירתם. ובסיום השיר הזה היא אומרת, ונשמת את ריחו של התלם, נשום ורגוע, וראית את השמש בראי השלולית הזהוב, ופשוטים הדברים, וחיים, ומותר בם לנגוע, ומותר לאהוב. אז כל כך היה אסור לגעת, זה ככה, כל כך היינו מנועים, והדברים היו כל כך מורכבים, חשבתי שבאיזה דרך פלא, מה שכתבה לאה גולדברג ב-1943, בימי מלחמת עולם, מתאים כל כך לעיוויי הלב בימי סערה ומגפה כאלה, ואני קוראת את השורות האלה עכשיו, גם בגלל קרבה שלנו לשבועות, את תלכי בשדה, לא נצרבת בלהט השמש, ואני חושבת על רות, שאומרת, אלחנה השדה ועלקתה בשיבולים, אז אלה השורות שככה בחרתי להביא לקראת סיום השיחה שלנו. מה אתה מביא מתוכה? שורתיים. למי שאינו מאמין, קשה לחיות השנה. וזה נקשר בדיוק לעניין הזה של האופטימיות, שהיא גם איזה יסוד חיים, זאת אומרת, הבנה שבלעדיה אנחנו אבודים. ולי נדמה שהשנה הזאת הייתה שנה של אמונה. זאת אומרת, כולנו היינו צריכים לעשות איזו קפיצת אמונה, אם להשתמש במונח הידוע הזה של קירקגור, כדי להאמין שהחיים יחזרו, כדי שבכלל נתמודד עם האתגרים האלה שהיו. אז למי שאינו מאמין, קשה לחיות השנה, זה ממש שורתיים שהדהדו אצלי כל השנה הזאת. מעניין שאתה חוזר ואומר שהיא אופטימית, כי יש בה צדדים גם, בעיקר בשירתה הצעירה. כשהיא מתבגרת זה הולך ונעשה יותר פתוח. השנים פרקסו את פניי בזיכרון האבות, ועמדו לראשי חוטי כסף דקים, עד יפיתי מאוד, אומרת זאת שהייתה נערה לא יפה, בת 22. אתה חווה אותה קודם כל כאופטימית? לחלוטין. לחלוטין, ובעיניי זאת אחת המורשות שלה עבורנו.
עוד מורשת מאוד משמעותית זאת המורשת של העבריות. זאת אומרת, בתוך סבך הזהויות היומיומי שלנו, שאנחנו רואים אותו גם מתבטא מאוד בפוליטיקה, נניח בין ישראליות מסוג כזה או אחר, ציונות וכן הלאה, הפתרון של לאה גולדברג של עבריות, האהבה והאמונה העמוקה בעתיד האות העברית והמילה הכתובה העברית, זה בעיניי משהו שיכול לפשר בין הרבה מאוד מחנות בחברה שלנו, וגם בזה היא התוותה לנו איזו דרך. וזאת אולי גם ירושלים שלה, זאת אומרת, זאת לא ירושלים יהודית דווקא, היא לא מזכירה את הכותל, זאת ירושלים עברית, עם המטענים האלה של העבר של ירושלים, מטענים של עבריות, וגם עתיד שמדמיינת לעיר הזאת, שזאת תהיה בירת העבריות. מעניין שאתה מדבר על אמונה ואופטימיות ותקווה לעתיד, אבל יש מושג אחד שלפני שנדבר עליו אני לא אגיד לך שלום לפני נסיעתך לתל אביב, והוא מושג האכזבה. היא כותבת כל כך הרבה על אכזבות במישור של החיים הנפשיים שלה, וממש הופתעתי כשסיפרת לי ששיר האכזבה הגדול שלה, אהבתה של תרזה דמון, המזמור האהבה הזה של האישה שחיה בצרפת במאה ה-17, שהתאהבה במורה צעיר, שאין לה יכולת לממש את האהבה שלה איתו, שיר האהבה הכל כך צרפתי הזה, שנראה ממש כשיר מתורגם שלה, אתה אומר, נכתב כאן, בירושלים. מה זה פרובנס בירושלים? פרובנס בירושלים, וזה אחד השירים שבאמת מפגישים, פתאום כשמסתכלים מהעיזבון על היצירה של לאה גולדברג, מבינים שהשיר במקור נקרא ירושלים שלך. ואז המחוזות הרחוקים האלה של פרובנס, ובכלל כל הצורה של השיר, הסונט, מה שאנחנו קוראים לו סונטה, שהיא צורה מאוד מאוד אירופית, והניסיון לבנות את השירים כמה שנקרא שיר חצרוני, זאת אומרת נענה לשירת האהבה, שממנה אנחנו מכירים את כל המוטיבים הרומנטיים של רפונצל שמשלשלת את השיער הארוך שלה מבעד למגדל כדי שהאביר על הסוס הלבן יעלה אליה, משם זה מגיע. פתאום היא שותלת את זה בתוך ירושלים עם האבניות של ירושלים, וזה יכול ללמד אותנו עד כמה הייתה לה היכולת, אם דיברנו בפתח השיחה שלנו על התנועה הגיאוגרפית של לאה גולדברג, התנועה הממשית במרחב, אני חושב שלא פחות מזה, הייתה לה היכולת לנוע בדמיון. הזכרנו בפתח הדברים את המפוזר מכפר הזר, אז היא בדמיון, בגרסה הראשונה של הספר, ב-1943, שולחת את המפוזר מכפר הזר מתל אביב, לא לירושלים, אלא למצרים. אז המסעות האלה שהיא עושה בדמיון, כמו באמת בשיר המאוחר יחסית, אהבתה של תרזה דמון, מלמדים על היכולת של לאה גולדברג באמת לנוע בחופשיות, להיות בת בית בעולם הגדול, גם כשהיא נמצאת בעיר קטנה יחסית. כפר הבירה. כפר הבירה, כך היא קראה לירושלים, כי זאת הייתה הבירה, אבל מבחינתה זה היה כפר. אבל עכשיו אתה יודע, גדעון, כשאני שומעת אותך, התל אביבי, מדבר על כוח הדמיון של לאה גולדברג, אני חושבת על העיר רבת הדמיון הזאת ירושלים. אז זאת אומרת, היא לא הייתה צריכה להפעיל הרבה את הדמיון כשהיא הסתובבה לה כאן בין קפה זיכל למלון המלך דוד, לרטיסבון, לבית הקברות בממילה. הרי ההטרוגניות של העיר הזאת, יש בה כל כך הרבה נופים אחרים בפועל. השכבות ההיסטוריות של העיר הזאת, הגיוון האדריכלי שלה, המגוון של האנשים שנמצאים בה, הרי נותן לכוח הדמיון שלה חומרים ריאליסטיים כל כך מגוונים, שאני לא בטוחה שתל אביב עם חוף הים שלה, עם כל הכבוד, לחולות תל אביב מסוגלת. ופתאום הדברים שאת אומרת גורמים לליקוע אחרת את השיר תל אביב 1935, שבו היא למעשה משחזרת במובנים מסוימים את חוויית העלייה של הארצה, והיא כותבת אותו כמו שציינת כאן, עם השורה, התרנים על גגות הבתים היו אז כתרני ספינתו של קולומבוס, וכל עורב שעמד על חודם בישר יבשת אחרת.
והלכו ברחוב ציקלוני הנוסעים, ושפה של ארץ זרה הייתה ננעצת ביום החמסין כלהב סכין קרה. איך יכול האוויר של העיר הקטנה לשאת כל כך הרבה זיכרונות ילדות, אהבות שנשרו, חדרים שרוקנו אי בזה? כי תמונות משחירות בתוך מצלמה התהפכו לילות חורף זקים, לילות קיץ גשומים שמעבר לים, ובקרים אפלים של בירות. וכל צעד תופף אחרי גבך שירי לכת של צבא נחר, ונדמה, אך תחזיר את ראשך, ובים שטה כנסיית עירך. ולשם הדברים שלך, אני ממש חשבתי שאולי שמעה את דנדוני הכנסיות כאן בירושלים. ופתאום כל המראות במין שקף על שקף על שקף התחברו. זאת אומרת, זה לא רק כנסיית העיר, נניח בקובנה, שהיא נזכרת בה, שמתחברת על תל אביב, אלא עוד שקופית או עוד שקף גם של ירושלים. וירושלים מכילה את המקומות שבתל אביב היא צריכה לדמות אותם. אז אנחנו אמרנו שאנחנו קרובים לשבועות, ואנחנו גם רגע לפני חופשות הקיץ, שבגלל שפשוטים הדברים וחיים ומותר בם לנגוע, אני מקווה שאנחנו נצא אליהן. אני מבקשת לסיים את השיחה הזאת בכמה שורות מתוך מכתב שלה לטוביה ריבנר, בחליפת המכתבים הנהדרת הזאת שאתה הבאת בפנינו, אולי רק ציפורי מסע. והנוסעת הגדולה, לאה גולדברג, לאן היא לא נסעה? לא רק בגלל מוראות המאה ה-20 שחייבו את הנסיעות שלה, אלא גם בגלל שהייתה אישה נוסעת, היא הרבתה לנסוע. בתקופה שבה לא הרבו לנסוע, ושזה היה כרוך בעלויות נכבדות, שהיא כנראה פשוט חסכה מפיתה כדי לנסוע. כי התנועה הייתה חשובה לה. אז תראה איזה חופשה נהדרת הייתה לה. היא מספרת עליה בספטמבר 1957 במכתב לטוביה ריבנר, מכתב מירושלים למרחביה, והיא מספרת לו על חופשה נהדרת שדווקא לא צריכה לשלם הרבה כסף כדי לצאת אליה. היא אומרת לו כך: אני עכשיו, מהיום, בחופשה. עשיתי דבר משונה. הלכתי לנוח במקום הרחוק מביתי 5 דקות לכל היותר. בקריאה ראשונה חשבתי שהגיע לבית אביחי. זה מקום טוב לנוח בו. במלון המלך דוד. במקום לשבת 10 ימים בבית הבראה הגון, בסוגריים היא אומרת, ולנסוע, החלטתי להימלט הנה, להיות, בתכלית הפשטות, 5 ימים לבדי. המלון גדול ויפה, אני מקווה שגם שקט, הגן נאה מאוד, מכריי אינם יודעים איפה אני. יש לי כמה ספרים לקריאה, קצת יוונית, וחלק החומה של העיר העתיקה נראה מן המרפסת. חשבתי לעצמי שהיא לא צריכה רק את ספר היוונית, יש לה יוונית מדוברת, בנזירים יוונים שמסתובבים לידה. שירושלים זה לא רק המזג שלה שיודעת לעשות חופשה במקום שהוא 5 דקות מהבית שלה, אלא איזה עיר זאת, אני אומרת, בת ירושלים שכמותי, איזה עיר זאת, שיכולה לתת לנו את כל העולם כולו בכף יד אחת. מלון המלך דוד, 5 דקות מפה, כל העולם כולו בתוך המסע הזה. עיר חלום, כמו שאלזה לסקה שילר כותבת, ולאה גולדברג, ואולי בזה נחתום, כותבת בעקבות הביקור הזה ממש, החופשה בארץ, מחזור שירים שנקרא 3 ימי חלומות. אגב, שנלמד איזה לקח כקוראים, שאין התאמה מלאה בין המציאות 5 ימים בחופשה לשירה, 3 ימי חלומות. השיר הזה נכתב בעקבות החופשה הזאת? בדיוק. ואיתו אנחנו יכולים ממש להפליג אל איזו ירושלים שמימית וחלומית. זה מדהים אותי, כי בהיותי נערה בירושלים, כשקראתי במוקדם ומאוחר, אני זוכרת את המפתח של העמודים בצד שמאל, על 3 ימי חלומות, חשבתי שזה מסע רומנטי של גבר ואישה, לא ידעתי שזאת אישה שלקחה איתה כמה ספרים ביוונית, בחדר משלה במלון המלך דוד. אז נשמע את הגרסה הזאת של השיר. וזה גם נקשר למה שדיברנו עליו, על הבחירה בסימבוליזם. זאת אומרת, הרצון להפליג מן המציאות הגשמית, מן העיר הקונקרטית, אל ירושלים שברוח, אל מציאות שהייתה רוצה להיות בה. בעיר הבדויה מהלכים אנשים, קראנו למפגש שלנו היום. וזה לקוח משיר אחר. כן. 3 ימי חלומות, אני קורא רק את השיר הראשון. 3 ימים מחוץ לתחום, מעבר להרגלים בקצה גבולות הדעת,
בפרברים יפים של המציאות. 3 ימים אשר אינם כפופים לחוק נושן, חלום ויקיצה, משל ונמשלו. סגור השער. השלחתי את מפתח החולין אל המצולה, אך הוא חוזר אליי, עיקש כמו טבעת פוליקרטס. 3 ימים, ושוב, כבעת קדומים, שוקדים על פתרונם החרטומים. תודה רבה, גדעון. כמו ששזרת לנו בין השיר הזה לבין המכתב הזה, על מעשה הרקמה הזה שאתה מציב בפנינו לאורך השנים. ברוך הבא לירושלים, בכל מובן. תודה רבה לך בלהה. תודה על השיחה הזאת. ותודה לעמיחי חסון, שהוא המנהל האומנותי של בית אביחי, ושיזם את הסדרה הנהדרת הזאת. כן, תודה לעמיחי, תודה לאייל לויט, המפיק שלנו, לאנשי בית אביחי, ואני מזמינה, גדעון, גם אותך, וגם את מי שהיה איתנו הערב, להמשיך להיות איתנו. עם זלדה בירושלים, בשיחה עם הסופר חיים באר, ובשיחה אחר כך עם הסופרת נועה ידלין, ובשיחה עם הסופר יעקב מאיר על הספר שלו נחמיה, כל יום חמישי בערב, ואחר כך אפשר לצפות באתר בית אביחי. תודה רבה. תודה.